קיבלתי אס-אמס ואמרו שם בפירוש מסתובב לו איזה וירוס שעובר דרך יתוש. אז סגרתי את החלון והתמתי את ביתי, ובסוף אמרו לי שזה פייק, זה לא אמיתי. ואז קיבלתי וואטסאפ מאיים וגם מפחיד שמחר סוף העולם הולך ליפול פה אסטרואיד. אז קניתי מצרכים שיספיקו לשנים ונפלתי שוב לפייק, הלכו לי כל המזומנים. ובאחד האתרים אני קראתי כתבה, חללית של חייזרים נחתה בכביש הערבה. אז נסעתי כדי לראות את האבם המדובר, ועכשיו אני תקוע פה לבד במדבר. הולך לבד במדבר ורגליו עייפות, תפסיק להאמין לחדשות מזויפות. לא כל דבר שאתה שומע הוא נכון או מדויק, תפסיקו לשחק עם חדשות. אל תדנו לפייק ניוז להשפיע על הבחירות שלכם. תגידו, אתן אמיתיות? פייק ניוז! ועדת הבחירות המרכזית מבהירה כי אינה יוצרת קשר ואינה מעבירה מסרים לציבור. לא בטלפון, בהודעות טקסט מכל סוג ולא בדואר אלקטרוני. אנו מבקשים שלא תמסרו אף פרט מזהה לגורם המציג עצמו כנציג הוועדה.